טוב, המטרה הפעם לסיים את החלק של האינטגרל, של המשפט היסודי של החשבון האינפי, ואנחנו ניגע עוד בכמה תת משפטים כאלה ושימושים, וזה יהיה, אני מקווה, קצר. אז נסתכל על עוד משפט שאומר שלכל פונקציה f שהיא רציפה בקטע מסוים, יש פונקציה בקטע הזה, והפונקציה הקדומה ל-f היא בעלת הצורה הזאת. כאשר c הוא מספר ממשי, ואנחנו, אני חושב שזה הפונקציה, זה הנוסחה יותר מוכרת. לא נתנו איזושהי הוכחה, אז אני גם לא יוכיח וזה. אוקיי. אז בוא ניגע בעוד איזה הערה. אם יש לי פונקציה אינטגרבילית בקטע מסוים, אנחנו יודעים שהפונקציה הקדומה, או נכון, האינטגרל הבלתי מסוים, לא הפונקציה הקדומה, האינטגרל הבלתי מסוים הוא פונקציה רציפה. לעומת זאת, אנחנו לא יודעים אם הפונקציה f שיצא לנו, שזה אינטגרל הבלתי מסוים, גזיר, ואנחנו לא יודעים שמה שקיבלנו הוא בכלל פונקציה קדומה. ואנחנו רוצים, אנחנו נראה את זה עוד רגע בכמה דוגמאות, נראה לי זה יהיה נחמד. אז בואו נסתכל על דוגמה שתראה לנו ש-f אינטגרבילית בקטע מסוים, אבל האינטגרל המסוים שלה הוא לא פונקציה קדומה. אז אם נסתכל על הפונקציה f של x בקטע 0 עד 2, למה אנחנו יודעים שהפונקציה הזאת היא בהכרח אינטגרבילית? בגלל שהיא מונוטונית במובן הרחב, כלומר היא עולה, לא ממש, אלא עולה. אוקיי, אם כך, אם אינטגרבילית בקטע הזה, גם אינטגרבילית בכל קטע שחלקי לו, האינטגרל הבלתי מסוים שלה קיים, וכמו שאמרנו לפני רגע, הוא פונקציה רציפה. אוקיי. אז קודם כל נוכיח שלא ייתכן שיש ל-f פונקציה קדומה. אז כדי להוכיח את זה נוכיח בשאלה. נניח שכן הייתה ל-f פונקציה קדומה. אם כן הייתה ל-f פונקציה קדומה, אז הייתה נקודה, נקרא ל-f תג, קודם כל נקרא ל-f הפונקציה הקדומה של f קטן, כלומר בהנחה בשלילה שקיימת כזאת פונקציה. אז f תג של f שווה בעצם ל-f של f, 0, f תג של 0 שווה ל-f של 0 שווה ל-0, נכון? מצד שני, f תג של 1 שווה ל-f של 1 שווה ל-1. עכשיו, לפי משפט דרבו, אם יש לי פונקציה גזירה והנגזרת בקטע מסוים מקבלת שני ערכים, אז גם היא מקבלת בקטע הזה כל ערך בין שני הערכים האלה. כלומר, אם באמת f הייתה הפונקציה הקדומה של f, אז הנגזרת שלה הייתה מקבלת את הערך 0 ואת הערך 1 בקטע הזה. זאת אומרת שהנגזרת שלה, שזה בעצם f, הייתה מקבלת בקטע הזה כל ערך בין 0 ל-1. אבל ברור לנו שהפונקציה f לא מקבלת כל ערך בין 0 ל-1. סתירה למשפט של דרבו, ולכן שלא ייתכן ש-f היא נגזרת של איזושהי פונקציה. אוקיי, אז הוכחנו שלא ייתכן של-f יש פונקציה קדומה. אוקיי, אבל אנחנו כן יכולים לתאר בצורה אנגברית את האינטגרל הבלתי מסוים שנקרא לו f של f קטן. איך נעשה את זה? נחלק את זה לקטעים. נעשה אינטגרל בקטע הזה ואינטגרל בקטע הזה, ככה שהפונקציה f, שהיא לא פונקציה קדומה, אלא האינטגרל הבלתי מסוים, תחולק לשני קטעים. בקטע הזה האינטגרל הוא 0, בקטע הזה האינטגרל הוא x מינוס 1. ולמה x מינוס 1? כי תראו איך הם בחרו את האינטגרל בקטע הזה, מ-x עד 0, כאשר x בין 1 ל-2, הם עשו לפי הדטיביות חלקו ל-2, פתרו, והגיעו למסקנה שזה יוצא x מינוס 1. לא משנה, אני מקווה שהנקודה אבל הייתה ברורה. אוקיי, אז קיבלנו פונקציה f0 שהיא לא גזירה בקטע הזה, למה? כי אם נסתכל על מה שקיבלנו, שזה, שוב פעם, זה בקטע x קטן שווה ל-1 גדול שווה מ-0, וזה בקטע x גדול מ-1 קטן שווה ל-2. מה אנחנו רואים? שבנקודה 1
אם נסתכל על הנגזרת משמאל היא 0, ואם נסתכל על הנגזרת מימין, נגזרת של הדבר הזה זה 1. אין שוויון בין נגזרת משמאל לימין, לכן הפונקציה לא גזירה בנקודה הזאת, לכן הפונקציה בעצמה היא לא גזירה. יחד עם זאת, שימו לב שיש רציפות. למה? כי הגבול אצל 1 משמאל הוא 0, ומימין הוא גם כן 0. לכן הפונקציה f רציפה, אך לא גזירה. ואכן המשפט אמר לנו, שמשל פונקציה אינטגרבילית, היא בהכרח הפונקציה, האינטגרל הבלתי מסוים שלה, הוא פונקציה רציפה, אבל לא מובטח שהיא פונקציה גזירה, ולא מובטח שהיא הפונקציה הקדומה של f, אם בכלל ל-f יש פונקציה קדומה. אוקיי, עכשיו בוא נראה דוגמה לכך שהפונקציה הקדומה או יותר נכון האינטגרל הבלתי-מסוים, לא כתבתי פה. אז ייתכן שיש לנו אינטגרל בלתי-מסוים שיהיה גזיר. אוקיי, שיהיה גזיר, אבל הוא לא יהיה הפונקציה הקדומה של f. נסתכל על הדבר הזה. קודם כל, למה אנחנו יודעים שהפונקציה הזאת היא אינטגרבילית? אני כתבתי פשוט שזה היא מונוטונית למקוטעין, והיא גם חסומה, אז היא אינטגרבילית. או אפשר לומר שהיא רציפה פרט למספר סופי של נקודות. אוקיי? לכן אינטגרבילית. אוקיי. מה האינטגרל של הפונקציה הזאת? הפונקציה הזאת זהה לפונקציה g של x שווה f, פרט למספר סופי של נקודות, לכן האינטגרלים שלהם שווים, לכן זה אינטגרל של 0, לכן האינטגרל בסופו של דבר זה אינטגרל של 0 שזה 0. נקרא לזה. אוקיי. למה אנחנו יודעים שאין ל-f פונקציה קדומה? נניח היה לפונקציה קדומה. שוב פעם, לפי משפט דרבו נקבל סתירה. אז f טאג של 0 היה שווה 1, f טאג של 2 היה שווה 0. כלומר, לפי משפט דרבו, אם f היא הנגזרת של הדבר של f גדול, אז היא מקבלת בקטע שאנחנו מדברים עליו כל ערך בין 1 ל-0. אבל הפונקציה הזאת לא מקבלת שום ערך בין 1 ל-0, לכן לא ייתכן שהיא הנגזרת של משהו, ולכן לא ייתכן שיש לה איזושהי פונקציה קדומה שהיא הנגזרת לה. זה לפי משפט דרבו. אוקיי, ולכן לא ייתכן של-f יש פונקציה קדומה. עכשיו נגיד עוד משפט אחד ובזה נסיים ולא נוכיח אותו כי... אולי כי אני לא הבנתי את ההוכחה כמו שצריך או משהו כזה. אז אני לא סתם יוכיח. אם יש לנו פונקציה f שאינטגרבילית בקטע מסוים, ab, ויש ל-f פונקציה קדומה כלשהי בקטע הזה, אז האינטגרל הוא בלתי מסוים שזה זה, הוא גם כן פונקציה קדומה של f. אוקיי, זה ברור? אני מקווה שכן. ובזה אנחנו בעצם נסיים. לא נמשיך בחלק הזה להוכחה. ובפעם הבאה אני מקווה שנדבר על הגישה של רימן. אז מה שדיברנו הפעם, קודם כל הראינו את הנוסחה לפונקציה הקדומה של f. קודם כל, למה אני יודע שיש ל-f במשפט הזה פונקציה קדומה? כי f רציפה. כל פונקציה רציפה בקטע סגור, אינטגרבילית, ויש לה פונקציה קדומה. ואמרנו שכל פונקציה שיש לה פונקציה קדומה, אז האינטגרל הבלתי מסוים גם כן פונקציה קדומה. ואז ראינו שתי דוגמאות לעובדות שאם f אינטגרבילית ולא רציפה, אז ייתכן קודם כל שהפונקציה, האינטגרל הבלתי מסוים הוא פונקציה רציפה, אך ייתכן שהפונקציה הרציפה הזאת שמצאנו, כלומר האינטגרל הבלתי המסוים הוא לא גזיר, וייתכן גם ש הוא לא הפונקציה הקדומה של f. שימו לב, רק אמרנו ייתכן שכן, ייתכן שלא. וראינו דוגמאות למקרים בהם באמת זה לא קורה. טוב, אני מקווה שזה יעבור. ותודה רבה לכם.